שלום לכולם, ואנחנו ביום השלישי שלנו, והיום אנחנו הולכים לגעת בנושא מאוד מאוד חשוב, נושא שלא פעם עוצר אנשים מלקבל החלטה, וגורם לנו לדחות עוד ועוד ועוד ועוד. האם לחכות עד שאני אהיה סגור עם עצמי סופית שאני רוצה להפסיק לעשן? והשאלה הזאת היא שאלה שלא מעט אנשים, היא קופצת להם ככה לראש ברגע שעולה איזשהו רעיון של להפסיק לעשן, וזה הדבר שאנחנו ניגע בו היום. אז כאן אלירן תורג'מן, בתוך המדריך לגמילה מעישון בדרך שלך, אנחנו מתחילים את היום השלישי שלנו, פתיח, ואנחנו... אז מה שלומכם? איך היה התרגיל מאתמול? אני אשמח לשמוע ככה תגובות ודברים, אתם מוזמנים לכתוב לי באמצעים השונים. האם התמדתם בתרגיל? בוודאי חלקכם שמתם לב עד כמה לא כל כך קל להתמיד בתיעוד. מראה אנחנו לא תמיד זוכרים לתעד, ולא תמיד זה נוח ונעים. יש לזה כמה כיוונים, כמה הסברים. אחד, מראה לנו עד כמה העישון הוא אוטומטי. מראה לנו עד כמה הפעולה הפשוטה של לסמן, של לרשום, שעכשיו אני מעשן ולעשות לעצמי איזה כמה שאלות לפני, היא מורכבת כי העישון הוא אוטומטי. אנחנו לא חושבים יותר מדי על זה שאנחנו הולכים להדליק סיגרה, אנחנו פשוט מדליקים קצת כמו שאנחנו נושמים. דבר נוסף שיש פה, זה שלפעמים התיעוד מציף תחושות של ביקורת עצמית, וזה לא תמיד נעים. כי אם אני פתאום שואל את עצמי את השאלה, רגע, אני באמת צריך את הסיגריה? עד כמה אני צריך אותה? רגע, אולי אני יכול לוותר? ואם אמרתי לעצמי שאני לא כל כך צריך ובכל זאת עישנתי, אני פתאום אומר לעצמי, אז למה עישנתי? אפילו לא קיבלתי את מה שרציתי לקבל. אבל למי שכן הצליח להתמיד בתרגיל, ולא מעט אנשים שלמרות הקושי, למרות שזה ככה מאתגר, מצליחים להתמיד בתרגיל, באים ומעידים שזה גורם לחשוב. אולי אפילו לפעמים לוותר על כל מיני סיגריות, או לא מעט אנשים מעידים שפתאום ההנאה מהסיגריות יורדת רק מזה שתיעדתי, רק מזה ששאלתי עצמי את השאלות. מראה לנו עד כמה בעצם ההנאה מהעישון היא הנאה אולי מדברים אחרים ולא מהעישון עצמו. אולי זה הנאה מהפסקת הסבל, ואנחנו נדבר על זה בהמשך הדרך, ולא הנאה מהדבר עצמו, כי ברוב הדברים שאנחנו באמת נהנים מהם, כשאני מגביר מודעות, כשאני רוצה ליהנות בזמן איכות עם הילד, אני ייהנה ממנו יותר אם אני אשים את הטלפון בצד. אני ייהנה ממנו יותר אם אני אכבד את הטלוויזיה ברקע. אני ייהנה ממנו יותר אם אני אקדיש את תשומת לב לרגע שבו אני נמצא. למשל בעניין של הסיגרות, דווקא כשאני עושה עוד פעולה, והתשומת לב שלי היא במקום אחר, אני יותר נהנה מהסיגריה. דווקא כשאני רואה טלוויזיה, או נוהג, או מדבר עם חבר. וזה יכול להעלות לנו איזושהי תהייה של האם באמת הסיגריה היא המענה, או שיש פה משהו אחר, כמו העניין הזה של ההנאה של הפסקת הסבל. אבל זה משהו שאנחנו נרחיב בו בהמשך הדרך. אז אתם מוזמנים לקחת את דף היומן הראשון, ולהתחיל להסתכל עליו, להתחיל לחקור אותו. בשלב הראשון זה מה הרגשתם, או מה הטריגרים שהעלו בכם את הצורך. אולי זה מצבים, כמו הפסקה, חבר שמגיע, פקק, עצירה ברמזור, או סתם פרסומת בטלוויזיה. ואולי אלו הרגשות, כמו רצון לשקט, עצבנות, שמחה, לחץ. אולי אפילו זה מקומות פיזיים, שברגע שאני מגיע למשרד שלי בעבודה, או ברגע שאני מגיע הביתה, או ברגע שאני יוצא למרפסת, או ברגע שאני נכנס לאוטו, אולי זה המקומות הפיזיים שמעלים בי את הדחף לעשן. למה זה חשוב לסמן לעצמנו מהם המקומות האלה? כי אנחנו נצטרך את זה אחרי זה לבניית תוכנית פעולה, כי ביום הראשון אחרי שנפסיק לעשן, בכל המצבים האלה פתאום יקפוץ לנו הדחף לעשן, לא בהכרח תלות בכמות הניקוטין שיש לנו בגוף. ואנחנו כדאי שנהיה מוכנים א' בלהבין שיכול להיות שזה יגיע ברגע שאני אגיע הביתה, או ברגע שאני אכנס לאוטו,
ולדעת איך אנחנו נתמודד עם המצבים האלה. מעניין אותי לשמוע ככה, או אתם מוזמנים, כמו שאמרתי לכם, לתקשר איתי דרך ההודעות, לרשום מה ציפיתם לקבל מהסיגריה. אולי זה רצון בשקט, או סתם למלא את הזמן ולהתמודד עם השעמום, אולי רצון להירגע, או להצליח ליהנות מהרגע. והאם הציפייה הזאת התממשה? כלומר, מה הרגשתם אחרי הסיגריה? האם זה ענה על הצורך? עד כמה הרגשתם שנהניתם ממנה, או שהרגיעה אתכם, או ששיפרה את הריכוז? אני מניח שבחלק מהפעמים זה באמת הרגשתם שהיא נתנה את מה שרציתם לקבל ממנה, ואולי בחלק מהפעמים לא. אלו שאלות שככל שנעמיק בהן נוכל להתחזק בהבנה של מה הסיגריה נותנת ומה היא לא נותנת. מה אנחנו מקבלים ממנה ומה אנחנו לא מקבלים ממנה. והתפיסה הזאת, כמו שאמרתי, לדעתי היא הסיפור באופן כללי. כי כשיש לנו אמונות שהסיגריה נותנת לנו משהו טוב בחיים, נדמה לנו שהמחירים שהיא גובה שווים את זה. או שיש לנו רצון לחזור אליה אחרי שמפסיקים לעשן. אבל ברגע שאנחנו מבינים ואני לא אומר שהיא לא נותנת כלום, או התחושה היא לא אמיתית לגמרי, אבל ברגע שאנחנו מבינים מה היא נותנת, ומה העוצמה שהיא נותנת, ואולי היא נותנת לנו הנאה, אבל יש עוד הרבה דברים שנותנים לנו הנאה, ואולי הנאה הרבה יותר גדולה מזה, אולי באמת נותנת לנו איזשהו שקט של כמה דקות, אבל אולי יש עוד דרכים שיכולים לתת לנו את השקט של כמה דקות, בעוצמה ובאיכות הרבה יותר טובה. אז השאלות האלה הן שאלות חשובות כדי לשים את התרומה של הסיגריה במקום. ועכשיו אני רוצה לעבור איתכם לנושא של היום, שהוא אחד המלכודים שמשאירים אותנו לא פעם להמשיך עם הסיגריה. הרי כשאני פוגש אנשים, או כשאני שואל אנשים, מתי בפעם הראשונה רצית להפסיק לעשן, הרבה באים ומתארים שבשנה, שנתיים הראשונות של העישון, רציתי להפסיק לעשן. אבל לא מעט מהם דוחים את זה לעשרות שנים קדימה. לפעמים גם 20 ו-30 שנה אחרי הרגע הראשון שבו הם רצו להפסיק לעשן. כשאני פוגש בני נוער, ואני פוגש לא מעט בני נוער, ואני שואל אותם, האם אתה מתכוון להיות מבוגר מעשן? הם אומרים לי לא, אנחנו נהנים מהעישון כרגע, או לא סובלים ממנו כיום, אבל אנחנו עוד מעט נפסיק לעשן. אני לא, מעטים מבני הנוער למשל חושבים שהם יהיו, מבני הנוער מעשנים, חושבים שהם יהיו הורים מעשנים. למרות שלצערי הסטטיסטיקה מראה קצת אחרת, יש מחקר שבדק חבר'ה בגיל 16 ואחרי זה בגיל 30, וראו ש73% ממי שהיה מעשן בגיל 16 עדיין היה מעשן בגיל 30. למרות שאולי בגיל 16 הרבה מהם חשבו שבשנה שנתיים הקרובות הם הולכים להפסיק לעשן. הרבה מהבני נוער באים ואומרים, אני כרגע מעשן, אני יודע שיש לזה מחירים, אני יודע שיש לזה צדדים לא טובים, אבל ברגע שאני ארצה בזה מספיק, אז אני אפסיק לעשן. ואנחנו גדלים והאמירות נשארות. יש איזו ציפייה שמתישהו יגיע הרגע שאני ארצה להפסיק לעשן ב100%. ואז זה כבר יהיה פשוט. כי אם אני מנסה להפסיק לעשן ואני לא מצליח, אז כנראה אני לא רוצה מספיק. כשאני ארצה, זהו, נגמר העבודה, אני פשוט רוצה, ואז אני אפסיק לעשן. אך האמת היא שזה לא עובד ככה. אני לא חושב שמגיע שלב בו אדם רוצה להפסיק לעשן ב100%. כשאני רוצה להפסיק לעשן, זה לא רק הסיבות, ויכול להיות שיש לאנשים שמאוד מאוד מאוד רוצים להפסיק לעשן, אבל הם מאמינים באמונה נמוכה יותר ביכולת שלהם, או בלמה דווקא עכשיו. אני לא חושב שמגיע שלב שהאדם תוך כדי העישון מגיע למצב שאומר, זהו, המוטיבציה שלי היא 100%. תמיד יש איזשהו חשש מלאבד הנאה שיש בסיגריה, או פחד ממה יהיה אחרי שיפסיק לעשן. לפעמים אפילו פחד מלאבד משהו בזהות שלי, או באופי שלי, שאני אדם כבד יותר, או אדם מדוכדך, או אדם לא מרוכז, או עצבני.
לכן אני אומר, אין מה לחכות שזה יהיה החלטה סופית. אם אנחנו 80% רוצים להפסיק לעשן ו-20% רוצים להמשיך או חוששים להפסיק, אז אולי שווה להבין שזה מספיק כדי לקבל החלטה. וזה שיעבור עוד שנה ועוד עשור ועוד סיבה מהותית למה להפסיק, לא בהכרח יביאו את ההפסקה ל-100%. אני מלווה אנשים עם מחלות קשות מאוד שעדיין מעשנים, שמונשמים עם בלון חמצן, ואומרים לי שהם לא מצליחים לנשום, שהם לא ישנים בשכיבה, הם צריכים לישון עם קריות כדי שהם יצליחו לנשום, שהם מרותקים למכונת הנשמה 4 ו-5 ו-6 שעות ביום כדי להכניס חמצן לגוף, שכל סיגריה מלווה בשיעולים מאוד מאוד כבדים, שהעלות הכלכלית היא מאוד מאוד גדולה, שפעולות פשוטות כמו להתקלח בעמידה, כמו לרדת במדרגות, כמו לעשות כל פעולה שלנו אולי לאדם אחר נראית הגיונית וסבירה, הם לא מצליחים לעשות את זה בגלל המצב שבו הם נמצאים בגלל העישון. ואחרי הפסיק של המשפט מגיעה האמירה, אבל אני נהנה לעשן. וזה קצת מוזר, איך מצד אחד בן אדם מאוד מאוד סובל מהעישון, ויכול להגיד באותו משפט, אבל אני אוהב את זה. אבל זה המצב, כל עוד אני מעשן, וכל עוד אני מעשן יש לי כל מיני אמונות שהסיגריה נותנת לי משהו, ואם אני לא מפסיק לעשן, ואם אני מוכן לסבול כל כך הרבה בשביל לעשן, אז כנראה שהיא שווה את זה, כנראה שיש בה דברים טובים, אנחנו לא נגיע למצב שאנחנו 100% סגורים על עצמנו שאנחנו רוצים להפסיק לעשן. אז בוא נבחון את החלק שלא רוצה להפסיק, ובוא נפרק אותו לשתיים. כשאנחנו מסתכלים על החלק שלא רוצה להפסיק, אפשר לחלק אותו לשני חלקים. הראשון זה האמונות על הדברים הטובים שהסיגריה נותנת. רוגע, הנאה, כיף, טיבול של הרגע. ייתכן שנגלה לאחר ההפסקה שאלה לא היו דברים אמיתיים, שהסיגריה לא גרמה להנאה או לא גרמה לרוגע. אנשים שמפסיקים לעשן, אומרים שהם מרגישים הרבה יותר טוב לאחר ההפסקה, שהם נהנים יותר מקפה, מהפסקה, מביקור של חבר או בכלל מהחיים. אנשים שמפסיקים לעשן כמו שצריך, שעשו תהליך טוב, שבו הם חקרו את עצמם תוך כדי ההפסקה והפסיקו לעשן בדרך הנכונה, מעידים שהם הרבה יותר רגועים. היה לי בחור שאמר לי, אני אדם עצבני, ואני ממש ממש חושש שאם אני אפסיק לעשן, המשפחה שלי תסבול את זה. ושבועיים אחרי שהפסיק לעשן, הוא אמר לי, אלירן, אני לא מצליח להבין מה קורה. אני רגוע. אני אפילו קצת אדיש. אני לא נלחץ מכל דבר. הרבה דברים שהייתי ישר מתפרץ על הילדים שלי, היום אני מקבל אותם הרבה יותר ברוגע. ואני לא מצליח להבין את זה, הרי אני בלי הסיגריה. כלומר, יש לנו איזשהו ציפיות שהסיגריה נותנת דברים טובים, אבל לפעמים רק אחרי שמפסיקים לעשן, פתאום אנחנו מבינים שהם לא בהכרח אמיתיים, ואולי אני יכול להרגיש הרבה יותר טוב בלעדיה. החלק השני הוא בעצם החשש מאיך הרגיש בהפסקה עצמה, בשבועיים 3 של תסמיני הגמילה. אולי אני אהיה עצבני, אולי אני אהיה מתוח, אולי אני אעלה במשקל, או שאני אהיה עצוב. גם כאן שווה לעשות שני דברים שנעשה בהמשך. אחד זה לבחון מה יכול לעזור לי לעבור את התקופה הראשונה בלי הסיגריה. כלומר, אם אני בא ואומר שמה שחוסם אותי מלקבל החלטה של 100% כדי להפסיק לעשן, מה שחוסם אותי לקבל החלטה כדי להפסיק לעשן, זה שאני חושש להיות עצבני. אז אני צריך לשאול את עצמי איך אני יכול להתמודד עם זה, עם העצבים שאולי יבואו בשבוע-שבועיים הראשונים. איך אני יכול אולי להקטין את העצבים האלה בשבוע-שבועיים הראשונים? כי אני יודע, אני מכיר את עצמי, זה מה שקורה לי שאני בלי סיגריה. השני זה להבין שזה זמני, ועובר וחולף לפעמים, וכל מה שאני צריך זה זמן. אנשים שמפסיקים לעשן, מעידים שזה, החלק הפיזיולוגי, החלק הקשה הוא סיפור של שבוע, שבועיים,
אולי 3. אבל לפעמים אני דוחה את הפסקת העישון למרות הסבל הרב שמתלווה לעישון במשך עשרות שנים, רק בגלל החשש לסבול, וגם זה באולי, את השבוע, שבועיים, 3 הראשונים. תשמעו, משהו שאני עושה אותו בכל פעם שאני מלווה אנשים בתהליך של גמילה מעישון, אני שואל אותם, עד כמה אתה רוצה להפסיק לעשן מ-1 עד 10, ורוב האנשים אומרים 10. יש לי המון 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 סיבות למה להפסיק לעשן. וכשאני שואל אותם עד כמה אתה מדמיין שיהיה קשה להפסיק לעשן, אנשים אומרים לי, טוב, פה זה כבר 11, 12, זה אפילו עוקף את 10. אבל כשאני שואל את האנשים, אחרי שהם מפסיקים לעשן, לא שנה אחרי, שבועיים, 3 אחרי, עד כמה היה לך קשה להפסיק לעשן מ-1 עד 10, הממוצע שאנשים אומרים הוא בין 2 ל-3. כלומר, יש קושי, זה מאתגר, אי אפשר להגיד שלא, אני צריך להיות יותר בקשב על זה, אבל זה ממש ממש לא כמו מה שחשבתי. כלומר, יש לנו תחושה לפעמים שהפסקת עישון זה כמו לטפס על האברסט, זה משהו שהוא מעטים יכולים לעשות את זה. אבל בסוף, אלה שהפסיקו לעשן, מתארים את זה כמו טיול להר תבור. כלומר, יש קושי, יש עלייה, אבל היא אפשרית. היא אפשרית אם עושים את הדברים בדרך נכונה. לא סתם פיתחנו איזושהי אמונה שיהיה מאוד מאוד קשה להפסיק לעשן. כי אם אנחנו מעשנים כל כך הרבה זמן ולא מפסיקים בגלל המחירים, אז כנראה זה בגלל שקשה. אבל האמת היא, שהקושי הוא לא כזה גדול ברגע שעושים את זה בדרך נכונה. עוד אחד הגורמים שגורמים לנו לחשוב שקשה להפסיק לעשן, זה שאנחנו לפעמים מגיעים לכל מיני מצבים שאנחנו נתקעים בלי סיגריה. שלא בחרנו להיות עכשיו 4, 5, 6 שעות בלי סיגריה, לא בחרנו להתקע באיזשהו מקום שלא יכולנו לעשן. לא בחרנו שהישיבה תתארך עכשיו לשעתיים, 3, ואני לא יכול לצאת החוצה לסיגריה, ואז אני מרגיש קושי חזק בזמן הזה. ואני מתחיל לחשוב שאולי הפסקת עישון היא כמו הרגע הזה שבו אני ממש ממש רוצה סיגריה ואני לא מצליח. אבל זה ממש לא ככה. הרבה פעמים זה ממש כמו איזה גל שמגיע ואז הוא עובר. רוב הפעמים זה משהו שהוא נעלם אחרי מספר ימים או שבועות. אז להגיע ל-100% רצון של ההחלטה של להפסיק לעשן, זה משהו שמגיעים אליו אחרי שהם מפסיקים. כשאתה שואל אנשים אחרי שהם הפסיקו לעשן, האם אתה מרוצה מזה שהפסקת לעשן? 100% מהאנשים אומרים, אני מאוד מאוד מרוצה. רק אחרי שמבינים שהטוב בסיגרה היה ברובו אשליה, ושהרע, שתחושות הקשות מהדרות הסיגריה, הם ניתנים למניעה, והם זמנים ונעלמים אחרי מספר שבועות, מבינים שההחלטה היא ודאית והיא מגיעה ל-100%. לכן לפעמים צריך לקבל החלטה בוגרת, ולקבל החלטה גם אם אנחנו לא סגורים עליה. תשמעו, אנשים לפעמים לוקחים את ההחלטה כהחלטה דרמטית, כמו חתונה או כמו הבאת ילד לעולם. אני זוכר שהפסקתי לעשן, ובא שאל אותי היועץ לגמילה מעישון, האם החלטת שאתה רוצה להפסיק לעשן? היד שלי רעדה. היה לי מאוד מאוד קשה לתת תאריך מתי אני הולך לעשות את זה, או בכלל להגיד שאני החלטתי שאני רוצה להפסיק לעשן. התחושה היא שזה משהו דרמטי, שהוא בלתי הפיך. אך האמת היא שזו החלטה פחות דרמטית, במובן שהיא מאוד מאוד הפיכה. אולי אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, שתמיד נוכל לחזור אחורה לעישון אם נחליט אחרת. כלומר, אם אני אחרי חודש, חודשיים, 3, חצי שנה, אני מרגיש שאני איבדתי משהו בעקבות הפסקת עישון, שהחיים היו לי יותר טובים עם הסיגריה מאשר בלעדיה. תמיד אני יכול לחזור אחורה. אבל לבטל את כל השנים העבודות עם סיגריה, את זה אי אפשר. ולכן בעיקר לכל אלה, שאף פעם לא הפסיקו לעשן, ולא יודעים איך זה לא לעשן, אני מציע קודם כל לנסות.
ולהגיד לעצמם, אוקיי, אז אני רוצה להיות 3 חודשים, חצי שנה, נקי מעישון, ולראות האם הסיגריה מרעה לי את החיים, או שהיא גורמת לי אותם יותר טובים. למה אני אומר את זה כמובן כל כך בביטחון? הרי אני לא באמת מאחל לאף אחד שיחזור לעשן אחרי שהוא הפסיק לעשן. כי מתוך אלפי אנשים שפגשתי לאורך חיי בליווי בהפסקת עישון, כל אדם ששאלתי אותו איך הוא מרגיש אחרי ההפסקה של מעל חודש, הוא אומר, נהדר, פנטסטי, מעולה. אם יש פה במאזינים חבר'ה שהפסיקו לעשן למעל חודש, מתישהו במהלך החיים שלהם, או מספר פעמים במהלך החיים שלהם, נסו לזכר איך היה. ואני מניח שלא מעט מכם זוכרים את התקופה הזאת כתקופה טובה. נכון, יכול להיות שהיה שם איזה שבוע, שבועיים, 3 חודש מאתגרים, בטח למי שעשה את זה ללא ליווי. אבל בסך הכל, אחרי זה, התחושה היא תחושה לרוב תחושה טובה. ולכן זה הזמן לחשוב היכן אתם בהחלטה להפסיק לעשן מ-1 עד 10. מ-1 לא רוצה בכלל, ל-10 רוצה ומתכוון לעשות את זה. מוזמנים לרשום ולבחון האם זה נע לאורך השבוע, אנחנו נעשה את אותו תרגיל, אני מבקש לכם לעשות את אותו דבר ביום האחרון במשך השבוע הקרוב. אז שיהיה לכולכם יום נפלא, ואנחנו ניפגש מחר בעוד מפגש שיעזור לנו לחזק את קבלת ההחלטה להפסיק לעשן, שבו אנחנו נלך קצת אחורה וקדימה בזמן.